בוא נניח לרגע שיש לכם חבר שחקן, הוא עלה לבמה שיחק את האמלט, אחלה משחק. אחרי ההצגה אתם הולכים לחדר הלבשה שלו. אומרים לו, אהלן, איך היה, מה העניין עם דוד? אומרים אותו ממרר בבכי, מה קרה דוד? הוא אומר, עזוב, יש לי בעיות בממלכת דנמרק, ואהובתי התאבדה, ורצחו את הרעילו את אבא שלי, אני בצרות צורות. אתה אומר לו, דוד, בחייאת, זה רק סיפור. לא, לא, הוא אומר לך, אני המלט ויש לי מלא צרות. אז מה אתה, איך אנחנו עוזרים לו? אנחנו מנסים לפתור את הבעיות? אומרים לו, תראה, תרגיש יותר טוב לגבי אהובתך, שחרר את הסיפור על אבא שלך שמת? לא, כי הכל קשור לזה שהוא בכלל לא המלט. אתה אומר לו, אחי, שחרר, אתה בעצם דוד, תחזור לטבע המקורי שלך. תיזכר שאתה בכלל דוד, אתה לא המלט. ועד שהוא לא נזכר שהוא דוד, הוא עדיין עסוק בכל הבעיות האלה שחושב שהן שלו. ברגע שהוא נזכר שהוא בעצם דוד ולא המלט, אז ברגע אחד הכל נגמר. נכון? ברגע שהוא מודע למי הוא באמת, או כמו שאומרים בזן, מה היו הפנים שלך לפני שנולדת? אוריג'ינל פייס. ברגע שנזכר מי שהוא, הכל הסתיים. עכשיו, מה זה קשור אלינו? כי גם דוד, גם מה שאני לובש, גם שרנו, בעצם אני משחק איזשהו תפקיד. אנחנו יודעים את זה מצוין, איך אנחנו יודעים את זה? כי כשמישהו מגיע אליי ואומר, אני הייתי מנהל בית ספר ועכשיו אני יצאתי לפנסיה, אני גידלתי ילדים, הייתי אבא של, ועכשיו הילדים עזבו את הבית, אז אני לא אבא של ולא מנהל בית ספר ואני לא יודע מי אני. אז זה אומר שהוא הגדיר את עצמו לגבי, בעזרת הסיפור שלו. וכולנו, כולל השחקנים, שדיברנו עליהם קודם, הם משחקים אלף תפקידים והם לגמרי בתפקיד. ואז הם הולכים, חוזרים הביתה ולובשים איזה דמות שהיא מי שהם חושבים שהם. אז גם זו רק דמות. מה אם הם ישחררו גם את הדמות הזאת, אבל אז מה יישאר? או, אז מה שנשאר, זאת השאלה החשובה. מה נשאר אחרי שאני משחרר את כל הדמויות? זאת השאלה הרוחנית. מה יש מאחורי הדמויות? כי כולנו יודעים שהדמות שאני מחזיק היא... יצור קלעיים, מוחזק, זה חבילת קלפים שהולכת ליפול כל שנייה, מגדל קלפים. מי זה? אני לא מי שהייתי בגיל 25, אני לא מי שהייתי בגיל 40. פעם הייתי יותר כזה ויותר כזה, לפעמים אני כועס ולפעמים אני כזה ולפעמים אני כזה. הטבע שלי כל הזמן נצבע על ידי החוויות שלי, אבל זה מי שאני אוסף החוויות שלי, נכון? כולנו יהודים. שאנחנו מטוהרים באמצע הלילה. כשאנחנו בחלום, אנחנו חולמים שיש לנו כנפיים, אנחנו יודעים שעדיין שאני זה אני. יש איזה מקום מתחת לכל הדמויות האלה, ובמקום הזה יש שלווה. כל מה שאנחנו יכולים לגעת במקום הזה, אחרי שהורדנו את ההמלט שלנו, וחזרנו להיות משהו שהוא מתחת לכל הדמויות האלה, משהו שאי אפשר להגדיר אותו, אבל זה, זה נוכחות. החלק שחווה את כל החוויות. לכן השאלה החשובה, כמו שאמר המנה מארי, זה מי אני מתחת לסיפור על האגו ומי אני כזה, כזה, כזה? מי אני מתחת? והדוגמה היא באמת זאת. אני משחק איזשהו תפקיד ואני כל כך הרבה זמן משחק אותו, שאני מאמין שזה אני. אבל ברגע שאני יכול ללכת אחורה, אני יכול להיזכר בדיוק כמו אותו שחקן, שזה רק תפקיד שאני משחק. ואני לא התפקיד. אני לא כל החוויות שלי, זה בכלל לא משנה אם החוויות הן חיוביות או שליליות, כאלה או אחרות. אני לא כל הדבר הזה, זו רק דמות שאני לובש. אלף דמויות שאני לובש. כל פעם שאנחנו הולכים אחורה אל המקום הזה, בעצם אין לאן ללכת כי זה ממש קרוב, זה אני. המקום שהוא הצופה, החווה, המסך הלבן שעליו מוכן הסרט. אין לו תכונות, הוא רק המסך. אבל הוא לא מושפע באמת מהסרט. כמה שלא תקרינו סרטים על מסך המסך, נשאר לבן. וזה המקום שהיום מחפשים בחקירה הרוחנית. מי אני? זאת השאלה. אז לכן, אם אתם רוצים לעשות עבודה רוחנית, אז מה אני שואל? מי אני מאחורי כל הסיפור? מי אני? וזה מאוד מפחיד, כמו שאמרנו, אלה שיוצאים לפנסיה, פתאום מרגישים שאין כלום מאחורה. אבל יש. את מי שצופה, את מי שאתה באמת, מאחורי כל המסכות. אז זה המסע הרוחני. מי אני? מי אני? אתם רוצים לשמוע עוד? כנסו, לחצו ללינק למעלה, כנסו לאתר שלי, או דברו איתי. שיהיה לכם יום מעניין.